כל השלושה היו שם. לא, אבל בפריז זה יותר זול. סליחה, חברים. בפריז הרבה יותר זול. סליחה שאני הייתי רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת שכולם כאן יושבים ביחד. כמו שאתם יודעים, אני וריקי יוצאים כבר הרבה מאוד זמן. ויש משהו שאני הייתי רוצה לשאול את ריקי עכשיו. ריקי? את רוצה להתחתן איתי? מה עשיתי לו? מה? פשוט אצלנו נהוג קודם כל לבקש מהאבא. או, סליחה, אני מתנצל. מר מושונוב? אתה רוצה להתחתן איתי? מזל טוב, מזל טוב. ומוני. סוף סוף. מי שאיבד מכשיר שמיעה, נא לגשת לסוכת המציל. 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 הלו? שלום אדוני, תרצה להשתתף בסקר טלפוני? לא. סליחה, זה לא עובד ככה. יש א', כן, ב', אולי פעם אחרת, ג', לא. ג'. תודה אדוני שהשתתפת בסקר טלפוני. אוקיי, חבר'ה, הגענו לשלב האחרון של סדנת הדיאטה שלנו, השלב המעשי. אני רוצה שתסתכלו היטב על האוכל שלפניכם. נכון, זה נראה טוב. לנשום, לא להתבייש. מתערבבים כל הריחות, לא לגעת, אבל לא לגעת, חבר'ה, לא לגעת. אני יודעת שזה קשה, תחזרו אחריי. אנחנו לא רוצים לאכול. הסטייק אנטריקוט 500 גרם לא מפתה בכלל. סטייק אנטריקוט 500 גרם לא מפתה בכלל. גם לא הריביולי בטטה בטעם שמנת. הללויה. אבל לא נורא עם בטעם קצת. צ'יפס עוגת מוצרט וקובה קטן. אני אוהב את הגוף שלי כמו שהוא. צריך דיאטה. תיאבון.